והנה המחקר על יהודי צפון אפריקה הרוויח חוקר, ואני מקווה שירבו עוד חוקרים שעוברים מתחומים אחרים, כי כל המחקר, דרך אגב, כל המחקר של צפון אפריקה נבנה וממשיך להיבנות על המעברים האלה, כי אף צפון אפריקאי לא צמח כחוקר צפון אפריקאי. וזו, יש לנו פה דוגמאות כל כך רבות, כמו פרופסור מיכאל ביטבול, שעבר מתחומים כל כך מרתקים כמו חקר אפריקה השחורה לחקר יהדות צפון אפריקה, מחקר הקולוניאליזם וכו' וכו', ועוד דוגמאות לרוב בתחום הזה. יש לנו סוף סוף דור של חוקרים שצומחים לתוך המחקר הזה, וזה בהחלט הלוואי וזה יימשך וימשיך ויפרח, כמו מקרה הוא של דוקטור אביעד מורנו, שאני רוצה לציין את הדוקטורט שהכין לא מזמן באוניברסיטת בן גוריון על ההגירה מצפון מרוקו. אני נהניתי מאוד לקרוא כמה פרקים ממנה, ואנחנו בדוח נשמע הד לדוקטורט הזה גם בהרצאתו היום. היום, אחרי שכבר סיים את הדוקטורט בהצטיינות, היום הוא עמית פוסט-דוקטורט בחוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב, בהנחייתו של פרופסור ירון צור, שגם הוא נמצא פה אצלנו. הוא מלמד בתוכנית הבין-אוניברסיטאית ללימודי אפריקה באוניברסיטת בן גוריון. מחקריו עוסקים בהיבטים שונים של מודרניזציה והגירה בעת החדשה, בדגש על יהודי צפון מרוקו, והוא לא רואה ביתר פורסטרוס. בוא נראה. תודה, פרופסור שטרית. בוקר טוב. טוב, בוקר טוב לכולם. ההרצאה הזו היא בעיקר סקירה היסטורית של התפתחויות, כאשר המטרה המרכזית היא לעורר דיון מחודש בזהות היהודית בצפון אפריקה ובזהות בכלל. כן, אני רוצה להתחיל עם ראיון שערכתי בשנת 2009 עם עולה מטנג'יר שהתגוררה בבת ים באותה תקופה, ראיון שהתברר בדיעבד כאבן דרך משמעותית בגיבוש תפיסת המחקר שלי כפי שאני אציג כאן היום. והראיון, או חלק מהראיון, כולל את המילים הבאות. במרוקו לא הרגשתי יהודיה כל כך, רק לפעמים כשהלכתי עם אמא שלי לכל מיני אירועים של הקהילה. רוב הזמן הרגשתי הרבה יותר ספרדיה. רק כשבאתי לכאן, ישראל בשנות ה-80 המאוחרות, התחלתי להכיר את המורשת היהודית ספרדית שלנו, לאחר שפגשתי אנשים במרוקו הספרדית. ובאותה תקופה ההתבטאות הזו נראתה בעיניי די נדירה, דווקא מפי מישהי שהייתה נורא מעורה בשימור המורשת הקהילתית פה בארץ, מורשת של יהודי מרוקו הספרדית, והמשיכה לתאר שבמרוקו היא למעשה חיה בשכונה, בה היה רוב של ספרדים קתולים, והקשר שלה עם יהודים היה יחסית קלוש. ההתבטאות נראתה בעיניי נדירה, אולי בגלל ההשפעה הרבה של השיח הרווח בתחום חקר הגירת יהודי ארצות האסלאם, הגירת יהודי ארצות ערב, באמצע המאה ה-20. ואני אסביר על ידי טיפולוגיה גסה של התזות והנרטיבים הרווחים בתחום. התזה הראשונה, ניתן לכנות אותה, תזת הניכור. היא דיברה בעיקר על תהליך התמערבות שהגיע לפרשת דרכים עם עידן הלאומיות באזור, אז מצאו עצמם היהודים תחת משטרים, פן ערבים ופרו-אסלאמים מנוכרים. לכן רבים בחרו למעשה להעתיק את מקום מושבם למקומות אחרים. תזה אחרת, אפשר לכנות אותה כתזת הגירוש, הדרה, זה מונח אחר ששמעתי בקשרים כאלה ואחרים, היא גרסה שיהודי ארצות ערב דווקא רצו להשתלב בחברה באופן כללי וגס, אך הודרו וגורשו על ידי המשטרים הלאומניים בארצות ערב באמצע המאה ה-20. כלומר, זהותם הייתה מקומית, מזרחית, חלק מהמקרים, אך הלאומיות הערבית היא שהדירה אותם והכריעה את גורלם כפליטים. כמעט בהמשך ישיר, למרות כמובן סתירות רעיוניות מסוימות בין התזות האלה והתזות הקודמות והנרטיב העל הציוני, אגב, אלה התמקדו בעיקר בגורמי הדחיפה הקולקטיביים, כמו שאתם רואים, והנרטיב הציוני התמקד בעיקר בגורמי המשיכה הקולקטיביים,
הוא למעשה טען שהיהודים בארצות האסלאם היו בדרך כלל יהודים מסורתיים, בעלי נטייה ציונית טבעית, והקמת המדינה הייתה מבחינת שעת כושר למימוש כמיהתם לציון. עוד הפעם, באופן כללי וגס. אל מול כל אלה עמדה הביקורת הפוסט-קולוניאלית, והשיח המזרחי שקשור לזה באופן ישיר. היא הדגישה את הדיוק ההיסטורי הטמון בתזות הנ"ל, דרך הצגתן של מקרים בהם אכן נקשרו יהודים בזיקה למדינות ערב בעידן הלאומיות ולפניו. לפי מצדדי הגישה, המפעל הציוני עקר את יהודי המזרח ממקום השבם ההיסטורי והפך אותם לציונים בעל כורחם. לכן, לאחר ההגירה, התעורר צורך לשוב ולהשמיע את הקול, הקול המזרחי, האתני, המושתק. מה שאני רוצה לומר, לאור הסקירה הזו של הנרטיבים, כולם, יש קווי מתאר משותפים. לרוב, כן, תשימו לב, המחקר מייחס למאגרים ולעולים זהויות נוקשות וסטטיות. לפעמים אפילו, כן, זהות יהודית אחת גורפת לכולם, ציונים, לא ציונים, מערבים, מרוקאי לאומי, מסורתי מזרחי, קולוניאלי מערבי, מודרני וכדומה. וחשוב מכך לענייננו, היא שהזהות היא המחוללת המיידית של סיבת ההגירה וגם של טיב ההשתלבות כן, ביעד. ציונים לישראל בדרך כלל, בעלי זהות מרוקנית מזרחית, בחלק מהמקרים נשארים, לפעמים מתגעגעים מאחר ההגירה, מערבים בעיקר בוחרים יעדים באירופה ובאמריקה וכדומה. והאלמנט השלישי הוא שהרקע המיידי, הרקע להגירה הוא הרקע המיידי, הווה אומר, עידן הלאומיות באזור בא למעשה מתפתחת ההגירה באופן משמעותי. ההתרחשות במרוקו הספרדית, שזה המקרה שבו אני עוסק, אני מניח שאחרי אתמול, מי שהיה אתמול, אני לא צריך להציג את מרוקו הספרדית, אבל בכל זאת, היו בעצם משהו כמו 4 הרצאות כן, על האזור עצמו. בגדול, כן, מדובר ברצועת החוף פה, זו שצבועה בצבע ורוד, בה היה אזור חסות ספרדי, פרוטקטורט ספרדי, ב-1912-1956, ואני מכליל בתוך זה גם את העיר טנג'יר, שהייתה אזור בינלאומי, יש עוד תקופה משמעותית מהפרק הזמן הזה. ההתרחשות במרוקו הספרדית מייצגים מקרה אחד לפחות שלי, לפחות היה קשה מאוד להתאים את הנרטיבים או להכיל את הנרטיבים הגדולים עליו. הוא מצריך לדעתי נרטיב אחר, כזה שהזהות בו היא הרבה יותר דינמית ומתפתחת לאורך זמן. ואני אתמקד בסקירה של כמה מהגורמים מעוררי המחשבה, שהמקרה מייצר, ואני אציג איזושהי אפשרות, כמובן בקצרה, לנרטיב אחר. האלמנט הראשון, מעורר המחשבה, בעצם נקודת ההתחלה. הגורם האחראי, כן, זו שהתחילה כמובן במאה ה-19, כ-100 שנה לפני העלייה ארצה, לפני הלאומיות, התפתחות הציונות באופן משמעותי באזור וכדומה. הגורם האחראי המרכזי לממדי ההגירה הגוברים במאה ה-19 היא דווקא חברת קיח בראשית ימי פעילותה, זו שכידוע לכם שני סניפי הראשונים בעולם הוקמו בטנג'יר ובטטואן. בסדר? ב-1862 ולאחר מכן ב-1864 בטנג'יר. והנה תיאור של מורה בבית הספר לבנים בטטואן, מאיר לוי, בשנת 1891, כאשר הוא מתאר כיצד ממדי ההגירה הגיעו לממדים מדהיגים, כמעט 100 תלמידים עוזבים כל שנה לאמריקה, בכל שנה לאמריקה צריך להיות, כמעט בלתי אפשרי למצוא בעיר בוגר בן 18 שנים, שכן כולם עזבו לאמריקה. זאת אומרת, יש פה איזושהי הגירה משמעותית, אינטנסיבית, כן? אפשר להגיד בממדים, תביאו בחשבון שמדובר בקהילה של כמה אלפים, כן? אז אם כל שנה עוזבים, נניח שהנתון הזה הוא מבוסס על משהו, אם עוזבים כל כך הרבה, אז כמובן זה נורא משמעותי. כלומר, אנחנו מדברים פה על מהגרים שהם בעיקר גברים יהודים צעירים שמסיימים את חוק לימודם בבית הספר של קיח ומושפעים מאוד מהמגע המוקדם, ההשפעה של המפעל הקולוניאלי וההשלכות הסוציו-אקונומיות שלו על האזור. ודווקא בהקשרי ההגירה המודרנית למערב, לאמריקה הלטינית וגם לאזורים באירופה, מתפתחות מסורות מרוקניות יהודיות ספרדיות, באופן הבא, בהתחלה, למרות הכמות המשמעותית של יהודים מקיח, אני לא חושב שאפשר לכנות את זה כהגירה יהודית, מכיוון שהאופי שלה, האופי היהודי-אתני שלה, מאוד חלש. אני אסביר. רוב המאגרים נעים, כן, על גלי ההגירה הגלובלית עם עוד מיליוני אירופים. סליחה. אופה. אני אסתדר.
אני צריך להיכנס את הנתונים, אבל אתם כמובן מכירים את התופעה, מה שמכונה במחקר חקר הגירה, The Age of Mass Migration, הגירה המונית, מאירופה לאמריקות ולאזורים אחרים, והמניע המרכזי, השיח שעובר בין המאגרים, במכתבים שהם שולחים אחד לשני, בבולטינים וכדומה, בעיקר בסיס סביב שיפור איכות החיים, הניסיון למצוא פרנסה, שקשה להם למצוא בטנג'יר ובטטואן. והמאגרים שמונעים משיקולים כלכליים בעיקר מתפזרים, הם בעיקר אוכלים, הם מתפזרים לאורך אגן האמזונס, לאורך כן, הערבות הארגנטיניות וכדומה, והם נטמעים ברוב המקרים באוכלוסיות המקומיות, אוכלוסיות מאגרים אירופיות, בעיקר בספרדים, מכיוון שהם דומים להם, כן, מדברים גם שפה דומה וכדומה, והם מתחתנים עם נשים מקומיות ושומרים על קשר קלוש עם קהילות מרוקו, ואומר אין קהילה. דווקא הסיטואציה הזו היא שמייצרת עם הזמן רשת אתנית מקומית, כזו שמגדירה מחדש מסגרת השתייכות בגלל שגרת החיים שלהם כרוכלים בכן בשטח, אל מול גלי ההגירה המסיבית של יהודים ולא יהודים. באופן הבא, בהתחלה באמצע המאה ה-19 מתחילים להיפגש בבתים פרטיים, בעיקר בפסח, כן, ביום כיפור, יום הכיפורים, כדי לקיים את התפילה. והם בוחרים איזשהו בית אקראי ונפגשים בו. ברוב המקומות, לאט לאט, לקראת סוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, מתחילים להתווסד קהילות קבע שמרכזן הוא בית כנסת גדול בדרך כלל, שמכיל גם מועדון, לפעמים גם איזשהו בית ספר, בסנטפה בארגנטינה, בבואנוס איירס, לאחר מכן בקרקס, ואז גם מתחילות להגר פונקציות שלא ראינו את ההגירה שלהם לפני זה, כמו רבנים, כמו מורים וכדומה. וכאן גם נוצרת איזושהי רשת הגירה, מה שאני מכנה, רשת הגירה אתנית, שמקשרת בין מרוקו ואמריקה הלטינית, על בסיס פרקטיקות של שיח אתני. דוגמה, כן, דוגמה באמת קצרה, אין שוטים, כן, השוט המפורסם ביותר אולי, זה השוט שנשלח מרבני בלם, פרה, בברזיל, לרבי, כן, רפאל אנקאווה במרוקו, כאשר הוא עוזר להם להתמודד, כמו שאתם רואים פה, עם התפתחויות הלכתיות לאורה של ההגירה. פה למעשה, כן, הוא עונה להם על שאלה שהם שאלו לגבי מה אפשר לעשות עם הכסף שתרמו נשים זונות לבית הכנסת, כן, לשם קניית פרוכת. כמובן יש פה איזשהו סיבוך הלכתי שאני לא אכנס אליו. אנחנו רואים, כן, כהיסטוריונים אפשר להבין בעצם איך ההגירה מייצרת איזשהו, כן, ההקשרים שההגירה מעלה, מייצרת גם איזשהו שיח אתני לאט לאט עם הזמן, בגלל שקמים בתי כנסת וכדומה. דוגמה נוספת, התרומות. תרומות שמאגרים, אותם מאגרים, בחלקם מתמערבים, שעוזבים את קיח, שולחים חזרה לקהילות המוצא. אנחנו בוחנים את הבוליטינים, למשל, של אגודת בוגרי קיח, או מאוחר יותר של חברת הכנסת אורחים בטנג'יר. אנחנו רואים שהחלק היחסי של התרומות האלה, חלק מהמקרים, אפילו יותר מ-50%, מגיע מאותן קהילות. המאגרים האלה שעזבו והתפזרו, לאט לאט מגיעים לאותם מרכזים, וגם שולחים חזרה הביתה כסף שמעשיר מאוד את קופת הקהילה. זה חלק מהפרקטיקות האתניות שמתפתחות. הדבר הזה גם משפיע מאוד על תפיסת ההגירה לאמריקה הלטינית כאיזושהי, כן, הגירה יהודית, או את האזורים האלה כשלוחות יהודיות בתוך חוגי הקהילה במרוקו עצמה. כן, למשל אנחנו רואים בעיתון רנסימיינטו לישראל שהופיע בראור בטנג'יר בשנת 1925, אנחנו רואים את הקטע הבא. אין שנה, כן, שבה איננו מקבלים תזכורת לנדבנותם של אחינו בבואנוס איירס ולאהבתם הנוסטלגית לערי המוצא שלהם. הבנים האהובים לא רק זוכרים את אחיהם ואבותיהם הביולוגיים, אלא את כולם, בני הקהילה, במיוחד את העניים והנזקקים. כלומר, אנחנו עדים פה עוד הפעם להתחזקותה של רשת קהילתית שמייצרת שיח אתני שונה ממה שראינו בהתחלה. והדבר הזה גם משליך כמובן לתוך המאה ה-20, על האופן שבו כמעט לכל אחד היה איזשהו מכר באמריקה לטינית, וגם מתחילים לכתוב, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל ספר נורא מפורסם לפחות בקהילה, זה אינדיאנים טטואנים, שנכתב ב-1951 בטטואן, ועוסק בהשלכות של ההגירה על הקהילה, איך אותם מאגרים שולחים כסף, וזה רומן, שנכתב פרספקטיבה, כן, מאוחרת יותר באמצע שנות ה-50, כאשר העלייה כבר מתחילה. הם תארים בערגה מסוימת את ההגירה לאמריקה לטינית. מאפיין נוסף של ההגירה ממרוקו הספרדית, שמעורר לדעתי צורך בנרטיב מחודש, הוא הגירה של יהודים בלבד ליעדים שאינם ישראל, לאחר עצמאות מרוקו. כן? חלק מהקהילות והיעדים הם חדשים, אתם רואים אותם פה בכחול,
קנדה, שזה מקרה מוכר כמובן, באפשר הרבה יותר רחב של צפון אפריקה, בחלק מהיעדים, הקהילות שהגרו אליהם, אם בכלל היו קהילות, אבל אם היו קהילות במאה ה-19 הן גוברות, אתם רואים אותם פה בכתום, ויש חלק שממשיך, כן, זוכה לעדנה בחלק מהמקרים, וממשיך למשוך יהודים לאחר עצמאות מרוקו, על בסיס אותה תשתית קהילתית, שקמה שמה בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, וכן, אחד המקרים שתכף אני אדבר עליו זה ונצואלה. כפועל יוצא אתם רואים, כן, שהעלייה לישראל למעשה משתלבת ברשת או בהרבה מאוד רשתות אתניות ענפות שבה כן, הגירה האתנית מתחרה בישראל, מתחרה בעלייה לישראל כהגירה, כן, כמובן ציונית ששייכת לאלמנטים יהודיים ולא הגירה כללית ממרוקו. וכפועל יוצא אנחנו רואים פה את הנתון המעניין מאוד הבא, שגם הוא די ייחודי לאזור, וזה שבמהלך מבצע יכין, כן, בתחילת שנות ה-60, מספר העולים ממרוקו הספרדית, כולל טנג'יר, היה הקטן ביותר במרוקו באופן משמעותי. כן, אתם רואים פה מקזבלנקה יותר מ-50%, מרבט יותר מ-50%, דווקא מטנג'יר, 17-20%. באופן, כן, בטוטל, לאורך כל התקופה, תקופת העשור, מבוסס על נתונים שלקחתי משמחה אהרוני, תחקיר מספרי שלו שעשה בסוף מבצע יכין, אנחנו רואים שבסך הכל רק 30% מיהודי מרוקו עולים לארץ. הספרדית, כן, סליחה. זאת אומרת, אם הנטייה הטבעית הייתה לטעון שהמקרה מעיד על תהליכי התמערבות מוגברים, על היעדר ציונות וכדומה, לפי הנרטיב שאני מציג כאן, אנחנו רואים שלאו דווקא. יש פה כמובן תחרות, ואני אסביר אולי יותר טוב דרך דיון על המקרה של ונצואלה. בניגוד לקנדה, ספרד, צרפת, לוונצואלה מגיעים אך ורק יהודים ממרוקו, צפון מרוקו, כן? כלומר, אין מוסלמים מרוקנים שמגיעים מצפון מרוקו. ובניגוד לישראל, אף אחד לא מושך את היהודים דווקא למרוקו. אין שגרירות מרוקאית, השגרירות המרוקאית בקרקס נפתחת רק ב-1986, אחרי שכבר רוב היהודים מגיעים לשם. כמובן שאין את מבצע יכין ואין הסכמים ואין שום דבר. אז למה בכל זאת ונצואלה הופכת להיות יעד נורא משמעותי? כן, רק לסבר את האוזן, מדברים על 12,000 יהודים, כולל הדור השני שבשנות ה-70 בוונצואלה. הסבר רווח בהשראת התזה הקולוניאלית, תזת הניכור שהצגתי, מדגיש את העובדה ששם דיברו ספרדית, לכן ליהודים שעברו תהליך של אימוץ השפה הקולוניאלית בצפון מרוקו, היה הרבה יותר קל לעבור לשם. הסבר הזה לא מניח את הדעת כמובן, מסיבה נורא פשוטה, שהיו עוד 43 מדינות דוברות ספרדית באותה תקופה, כאשר הקרובה שבהם נמצאת 16 קילומטר מעבר למצר, קוראים לספרד. ומעבר לזה יש גם הגירה די משמעותית לברזיל, ושם לא מדברים, לברזיל ששם לא מדברים ספרדית. וגם לארצות הברית ולהרבה מאוד מקומות, כן, זה לא חסר, כן, חסר עוד דוגמאות. כלומר, אם ננסה רגע לחזור לרעיון התיאורטי שאני מנסה לפתח פה, המקרה של ונצואלה לא ניתן להסביר אותו ללא דיון בתפקיד הרשת האתנית המתפתחת, זו שהתפתחה לאורך זמן. על ידי דיון בארגון קהילה מבוסס, מבוסס דיו כדי להמשיך למשוך יהודים בעלי זיקה אתנית, כאלה שהגדירו בדיעבד על ידי, כן, ההצבעה ברגליים, ההגירה שלהם, את היעד הזה בוונצואלה כיעד יהודי שממשיך למשוך עוד ועוד יהודים דווקא אליו ולא למקומות אחרים. בוונצואלה לארגון המרכזי הזה, כן, של מהגרי מרוקו באופן כללי, של היהודים הספרדים, אבל הוא היה נשלט בצורה נורא משמעותית על ידי מהגרי מרוקו, קראו האסוסיאסיון ישראלית אלה וונצואלה, זאת אומרת האגודה הישראלית היהודית של וונצואלה, והוא מוקם ב-1930, והארגון הזה אחראי באופן מעניין גם ליצורה של רשת ציונית, הוא אחראי למשל על הקמת בית ספר שנקרא הרצל ביאליק, מורלי לוסס ב-1951, בית ספר שאנחנו יודעים שלקראת שנות ה-60, כ-90% מיהודי המדינה רושמים את הילדים שלהם לבית ספר הזה. זאת אומרת, המצב הזה, אני אקצר כי אין לי הרבה זמן, המצב הזה גורם להרבה מאוד יהודים, אגב כולל סבא שלי שהיה נשיא הפדרציה הציונית בטנג'יר, להחליט לעזוב דווקא לשם, להגיע לישראל, לראות שפה לא מתאים, אחורה פנה ולמצוא פרנסה כמורה לעברית ולאחר מכן כמנהל בית הספר הרצל ביאליק בקרקס. מאפיין נוסף, בקצרה, שכן יכול לערער על הדיכוטומיות המוכרות, זה הקולוניאליזם הספרדי על קהילה יהודית ספרדית. בקצרה, כמות האירופים, כן, אנחנו רואים שהשינויים הדמוגרפיים, כמו שאתם רואים פה, על ידי הגירה המשמעותית מספרד, הופכים לאט לאט את הקהילה למיעוט קטן גם בלי הגירה משמעותית בקרבה. זאת אומרת, יש אפילו, כן, דילול, יש הגירה, אבל היחס בין ספרדים ובין אירופים באופן כללי, באמצע שנות ה-50, הוא כזה שהופך לאט לאט את האזור לאזור שליהודים הרבה יותר קשה לחיות בתוך קהילה מסוגרת. ואנחנו רואים גם, כן, על ידי נתונים
ספר טלפונים שאין לי זמן לדבר עליו, למשל שטנג'יר בשנות ה-50, שהיהודים מפוזרים בהרבה יותר חלקים ברחבי העיר, הם מתרועים שם כמובן עם נוצרים, מוסלמים וכדומה. בעיקר עם נוצרים, שכונות החדשות. ודווקא מתוך כך נוצרים לאט לאט מרכזי קהילה, אלו השכונות הישנות שאותה הם עוזבים, הם הופכים להיות בסופו של דבר המלח, וטנג'יר לא היה מלח, אבל בעצם השכונה היהודית, לכאן שחוזרים למשל בשבת לבית הכנסת ומדברים עליו בתוך השיח הקהילתי. מתוך העניין הזה גם אפשר להבין את מותה של החקטיה, כן, מי שלא היה אתמול, זו שפה הניב הספרדי יהודי שנהג בצפון מרוקו. לנוכח המגע הגובר, כן, לנוכח תהליכי רי ההיספניזציה, ההפיכה של השפה, כן, המסורתית לשפה, זאת אומרת, אימוץ וניקוי האלמנטים היהודים הערבים והעבריים מהשפה בעיקר. למשל, בניש, הוא אחד החוקרים שהגיע לחקור את הלשון המקומית ב-1945, כתב שהדיאלקט, החקטי, השפה המסורתית, הוא חלק גדול ממנו לא יותר מאשר זיכרון בלבד, הממשיך לחיות רק בקרב אנשים מהדור הקודם. ומה מיוחד דווקא פה? הרי אנחנו עדים לתהליכי, כן, מודרניזציה דומים בהרבה מקומות, שפה בניגוד להבדל בין השפה הצרפתית לערבית יהודית, ההבדל בין השפה הקולוניאלית לשפה המקומית המסורתית לא היה מאוד ברור, כן? למעשה מדובר בשני ניבים של אותה שפה למעשה. וכך דווקא בגלל הקרבה, כמו שאני טוען בנרטיבה, כן, בנרטיב שאני רוצה לייצר, אפשר להסביר מדוע מתחילה להתארגן החיית מסורת יהודית ספרדית, כאשר היהודים מנסים בסופו של דבר, חלק מהיהודים כמובן, לחפש את האופן האותנטי במרכאות שבו הם דיברו את השפה. עוד במרוקו? כן, כן, עוד במרוקו, וזה באמת הדבר המעניין פה אני חושב. למשל, בנישו עצמו, כמו שדיברנו, כן, הזכרתי אותו, הלך ואסף בחודריות האלה, כן, בשכונות היהודיות, כל מיני מילים בחקטיה כדי להחיות אותם עוד במרוקו לפני העלייה לארץ. עוד כמה דוגמאות שאין לי זמן לדבר עליהן, זה למשל עבודה של אחת מהחוקרות שעוזבות את הקהילה וחוזרת לקהילה, שרית הנאון קוראים לה, כדי להקליט את אותן נשים זקנות בשכונה היהודית של טנג'יר, כדי לשמר ב-1930 את המילים החקטיות שהלכו לאיבוד. אוקיי? וזה מעניין, כי בת קהילה, וכמובן שיש פה עבודה אינטנסיבית של רשתות שדרכה היא חודרת לתוך הקהילה חזרה. זאת אומרת, עכשיו עוד הפעם בקצרה, אני לא... התהליך עוזר גם להבין מדוע יש יהודים באזור שמתחילים גם להתגעגע, וזה באמת ממשיך את מה שאמרת פרופסור שטרית, למרוקו היהודית עוד במרוקו. למשל, הפרסום בעיתון קהילתי ב-1956, בשם, כן, געגועים לשבת בחודריה. אלה שבעצם עזבו את השכונה היהודית, מתחילים להתגעגע, לכתוב בעיתון הקהילתי על איך הייתה השבת שם, ואיזושהי הרגה מסוימת וכמיהה, כן, להיות עם אומר, אותו מקום שסופו של דבר מתפתח. כלומר, התגבשות המסורות המקומיות היא לא רק תוצר של ההגירה היוצאת כמו שהצגתי, אלא גם תוצר של ההגירה הנכנסת למרוקו, המשמעותית של ספרדים, שמשנה את המרחב ואת האופי של המגעים היומיומיים בין היהודים לסביבה שלהם. אלמנט נוסף, אחרון להרצאה הזו, למרות שבו דווקא אני מתעסק הכי הרבה, שמערב כמובן הדיכוטומיות מוכרות, זה העובדה שבישראל קמה קהילה מרוקנית שהתעקשה ועדיין מתעקשת להגדיר את עצמה כלא מזרחית, על דרך השלילה. אומרים, אנחנו לא מזרחים. אוקיי? וארגון הקהילה הכמעט יחיד של יוצאי האזור בשנות ה-90 היה ארגון מבט. מבט פעל רק כעשור בין 1979 ל-1991, והצטרפו אליו במשך הזמן 769 חברים. לפי הרישומים, וזה נתון חשוב, הוא גם מאפיין מעניין של הקהילה בארץ, אנחנו מדברים בעצם על פיזור של אותם חברי מבט ב-71 יישובים ברחבי הארץ, ערים, יישובים וכדומה. כלומר, גם פה יש תפקיד חשוב מאוד לקהילה, כמו ב, כן, כמעט פרפרזה למה שהיה כ-150 שנה קודם. גם פה יש איזשהו צורך בקהילה שתמשוך את האנשים עד אוק לצורך ה, כן, פולחן הקהילתי, לצורך ה, כן, ה, לצורך בעצם הפרקטיקות הקהילתיות וכדומה. והרשת האתנית המקומית מתגבשת אל מול המרחב האתני הדינמי בישראל על ידי כל מיני מחוללי שיח מקומיים, ראשי קהילה ומרחאות, שמארגנים את הקבוצה. למשל, המייסדת של מבט, דוקטור עמדה אביטל, שהצהירה על הצורך בהקמת הארגון האיכותי לנוכח, זה ציטוט, חוסר סביעות הרצון מהסטריאוטיפ המרוקני בישראל, לאור החגיגות המימונה ההמוניות בפארקים. והיא כותבת במכתב שנשלח לחברי מבט ב-1988, עלינו להגביר את המודעות בציבור הישראלי לכך שלא כל היהודים ממוצא מרוקני הם ממוצא מגרבי. אוקיי?
גם פה בסופו של דבר יש החייאת מסורת שהיא יוצאת באופן גלוי אל מול הרפרזנטציה, הייצוג של יהודי מרוקו, וכן, זה כמובן אלמנט נוסף שמראה איך הזהות מתגלגלת אל מול המרחב. בהקשר הזה ניתן לחשוב, ואני מסיים, לחשוב מחדש שוב על הדברים מעוררי השראה של המרואיינת איתם פתחתי, מי שהייתה מאוד פרואקטיבית בגיבוש הנרטיב הקהילתי במסגרת מבט. כן, אני אחזור בקצרה, במרוקו לא הרגשתי יהודיה כל כך, רק לפעמים כשהלכתי אמא שלי לכל מיני אירועים, רק כשהגעתי לפה לישראל, התחלתי להכיר את המורשת היהודית ספרדית שלנו לאחר שפגשתי אנשים. נזכיר שהיא הגרה בין היתר גם לצרפת במשך תקופה משמעותית בחייה, אך לבסוף היא בחרה להקדיש את חייה לזהות הקהילתית דווקא בישראל. וככה הקול האתני שהיא נאבקה אולי להשמיע מלמד כי הקול הזה הוא פונקציה של תנועתה במרחב ובזמן. גם בתוככי ישראל, מהעיר בה היא גרה בת ים, כן, לקס המבט, לבתים שבו בעצם, למקום שבו בעצם התקיימה הפעילות הקהילתית, אבל בעיקר בין מקומות שונים לאורך חייה. ולסיכום, מקרה ההגירה היהודי ממרוקו הסברדית, כן, הוא בא על כמה קווי מתאר מהעורי מחשבה, על כך שהזהויות דינמיות ומוגדרות כל הזמן אל מול הסביבה המשתנה, לרוב אל מול הקהילה, אל מול הסביבה הלא יהודית, ולכן הזהות האתנית והלאומית היא חלק אימננטי מתהליך ההגירה והתנועה היומיומית במרחב, לא מחוללות שלו כמו שהסברתי בהתחלה, אלא ניזונות ממנו באופן ברור. שתי התובנות האלה מלמדות גם על הטעם של בחינת תהליך ההגירה לאורך זמן, בפרספקטיבה גיאוגרפית רחבה יותר, חוצת גבולות מדיניים ומסגרות אתניות ולאומיות נוקשות. רק אם אפשר להוסיף, כן, אני חושב שהמקרה והמקרה הפרטיקולרי הספציפי הזה גם מתעורר צורך משמעותי במושגי יסוד אחרים, כמו למשל מצבים ומקומות אתניים אל מול מצבים ומקומות לא אתניים או חוץ אתניים, כל מיני, כן, צמתי מפגש, אפקט חברתי מצטבר וכדומה. וכך ניתן גם להאיר באור אחר את המקום החשוב והמכריע של הלאומיות והזהות הלאומית של העולים והמאגרים כגורם מתהווה מלמטה על ידי התנועה שלהם במרחב, האופן בו הם פוגשים אחד את השני ומייצרים בעצם זהות ברגליים, מה שנקרא. תודה רבה.